לא קונים לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. עוד רכב תנאי חשמלי מלא עולה על כבישי ישראל, והפעם של מותג פרימיום, לקסוס, בכלל מחלוצי הרכבים ההיברידים. והפעם זהו רכב חשמלי ראשון של המותג, או כמו שהוא נקרא UX300E, דהיינו אלקטריק ולא H, הייבריד. זה מעניין שהם בחרו לעשות את הרכב חשמלי הראשון דווקא על הפנאי הקטן של הקבוצה. נכון, זה שמתאים למשפחות קטנות או לצעירים. אז אנחנו כאן נספר לכם כמה קילומטראז' באמת תגמיעו עליו על חשמל. ואם יהיה לכם כיף. רוצים להישאר מעודכנים? יירשמו לערוץ אוטו ביוטיוב, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון. עוד בגרסה ההיברידית של AUX אמרנו שזה רכב פנאי צעיר במראה שנראה ממש טוב. סיבה שנחשוב אחרת על הגרסה החשמלית? לא, בטח לא בכחול היפהפה הזה. נכון, ויש פה גם כמה שטנצים שמאוד כרגיל מזוהים עם לקסוס, כמו הגריל בצורת שעון חול הפוך שמקבל גימור שונה בהתאם לכל דגם. או יחידות התאורה אליהם תאורת הווי. ופה יש לנו ציפוי ניקל בחלק התחתון של הגריל, שמתכתב לנו בחזית עם קורות ההתנה בציפוי ניקל, מסגרת לחלונות מצופה בניקל, ובתי מראות שנראות פרימיום בשלושה צבעים. ויש את הפלסטיקים המוגזמים סביב בתי הגלגלים, בעיצוב סופר ייחודי. כן, אני מאוד אוהב גם את הזרימה שיש לנו באמצעות הקווים האלה, על גבי המרכב בצד שמובילים אותנו לאחור, לבתי הנורות של לקסוס הייחודיים ביותר שיש. אין לי מושג על מה אתה מדבר. אבל האמת שכמה טוב נראה הלקסוס UX300E, אתם תחליטו. אנחנו פשוט נגיד לכם שהוא נראה טוב. עוד פעם אתה מחליט בשבילי. תראה מה זה. לקסוס זה מותג פרימיום אמיתי. וכשאתה מסתכל על תא הנושאים הזה, על שילוב החומרים, על התפירה הנאה, על החיבור עם הדיפונים של הדלתות, על הזוויות פה בכל הדשבורד, על הקונסולה המרכזית, על מערכת המולטימדיה במרכז הגדולה שמה, והשעון האנלוגי הזה. תשמע, יותר מעניין פה ממה שקורה אצל המתחרות הגרמניות. אני נוטה להסכים איתך, ומוסיף שזה לא מגיע על חשבון איכות החומרים. אנחנו נמצאים ברמת הגימור הגבוהה ביותר, שנקראת פרימיום ועולה 293,000 שקלים. פה מבחינת רשימת האבזור יש הכל, כולל כניסה והנאה ללא מפתח, חלון בגג, מערכת בקרת אקלים מפוצלת, כולל פתחי מיזוג אוויר ליושבים מאחור, ריפודי אור לבנים מעודרים עם קירור למושבים וחימום למושבים, כולל חימום למושבים ליושבים מאחור. יש פה מערכת מולטימדיה בקוטר 7 אינץ' מחוברת ל6 רמקולים של פנסוניק, טעינה אלחוטית לטלפון, עוד משהו שאני מפספס. בוודאי, חימום להגה פספסת. חימום להגה וההגה מתכוונן חשמלית. דבר נוסף, יש רמת גימור בסיסית, קוראים לה לקשרי. היא עולה 258,000 שקלים. שם אתה לא תמצא את מושבי האור, או כניסה ויציאה ללא מפתח, או את גג השמש, אבל היא עולה כ-40,000 שקלים פחות. מערכת המולטימדיה של לקסוס נשלטת על ידי הטאצ'פד, משהו שצריך להתרגל אליו. מה שכן, יש בה אנדרואיד אוטו ואפל קארפליי בקוטר 7 אינץ', ואני מאוד אוהב את לוח מכוונים שלך, שהוא דווקא מוקרן, מעוצב, נראה טוב. כן, גם לגבי המושבים הקדמיים, שהם מטופלים חשמלית, גם אצלי, גם אצלך, לכל כיוון, בסך הכל נוח. לקסוס ידועים במושבים הנוחים שלהם. עם זאת, הספסל האחורי לא כזה מרווח. בקושי שני ילדים. כן, הם צריכים להיות בגודל, שני ילדים תימנים. בכלל, מבחינת הפרקטיות של תא הנושאים הזה, אין פה הרבה מקום לאחסון, גם לא לבקבוקים בדלתות מאחור, גם לא ממש בדלתות לפנים. יש פה מקום לשתי כוסות ותא מודולרי מלפנים שנפתח לשני הכיוונים, גם תא מטען פה קטן. נכון, הנפח המוצר הוא 367 ליטר, בפועל זה קטן מאוד ביחס לסגמנט. ציון? מרחב ושימושיות 7, כל השאר 10, אני נותן לו 9. אז קודם כל, תנוחת הישיבה פה על המושב עם ההגה המהודר והאווה הזה, עם הסמל של לקסוס, ממש טובה. אני אוהב את זה שבורר מצבי הנהיגה, נמצא פה בגובה העיניים שלי. מה הנתונים? 204 סוסים, 7.5 שניות מ-0 ל-100, אבל המספרים האלה זה לא מה שחשוב. תלטף את הדוושה, ממש שליש דוושה. תלטף. תקלוט. תראה מה זה, ובסיבוב, תראה, הוא אוהב להסתובב. כן. אין פה זווית גלגול בכלל. אין הרבה בודי רול בגלל שהסוללות נמצאות בתחתית המרכב. ובוא נראה אותו רגע ביוטר, בוא נראה את קוטר הסיבוב שלו. קצר להפליא מהסיבה הפשוטה, אין כאן גיר וציריות. אה, וואלה, זה ממש יעיל לתמרונים בעיר. לגמרי.
עכשיו, אנחנו ברכב חשמלי, אז אין פה תיבת הילוכים. למה יש לי פקדה העברת הילוכים מאחורי ההגה? זה למעשה לכוון את עוצמת הבלימה של המנוע, כי עם הבלימה הזאת אנחנו למעשה טוענים קצת את הסוללות. זה לא רכב ספורט, אבל עם המומנט החשמלי הזה, זה ממש מדגדג את התחושה הספורטיבית. נכון, אבל יש לציין שההתנהגות היא על הצד הסופר בטוח. סופר בטוח זה לקסוס, וגם נוחות הנסיעה ממש טובה. נכון, כי מכלול היא טובה מאוד, בעיר מעט פחות, אבל ככה זה, מחוץ לעיר היא נהדרת. גם כן בידוד הרעשים טוב, למעט אולי טיפה לרעשי כביש, אבל חוץ מזה, אחלה. תשמע, הרעש פה, החוסר רעש פה, הוא פשוט ממכר. נהדר. חשמלי. מרגיש עתיד. מה הציון? לגמרי 9. 9. תגיד, מבחינת מערכות בטיחות, בכל זאת לקסוס? יש כאן כמעט הכל, למעט ניטור שטחים מתים. הבנתי. תשמע. בכל מה שקשור לחוויית הנהיגה פה והביצועים, הרכב מרגש. משהו במשוטים מאחורי ההגה והמומנט החשמלי הזה, אני מת על זה. בכל מה שקשור לתא הנוסעים הזה, ורשימת האבזור המפנקת, תשמע, זה רכב פרימיום אמיתי, וכחשמלי פרימיום, אין לו מתחרים. לגמרי, אבל יש לציין שלמרות שהוא בסגמנט הקומפקטי, הוא לא באמת מתאים למשפחה בגודל מלא, בטח לא כזאת שצריכה להשתמש גם כן בתא המטען. מסכים. אבל בוא נדבר על הדבר החשוב ביותר ברכב חשמלי, טווח הנסיעה. כ-230 קילומטרים גמרנו במבחן, אבל זה מבחן שערך גם כן בנסרים. עכשיו, היצרן מדבר על 310 קילומטרים, והאמת נמצאת היכן שהוא ב-260 קילומטרים שאמורים להספיק לרובנו. אהבתם את המבחן על הלקסוס UX300T ואתם רוצים לקבל פרטים נוספים? כנסו לדף הדגם באתר אוטו. רוצים לצפות בסקירות ומבחנים נוספים שאנחנו עושים על כל הרכבים שנוסעים בישראל? כנסו לעמוד שלנו ביוטיוב, תירשמו ותלחצו על הפעמון. ואם אתם רוצים להתחדש ברכב ואתם לא יודעים במה לבחור, זה הזמן להתקשר ליועצים שלנו. ולהתייעץ איתם עם כל המומחים שלנו ללא שום עלות מצדכם.